פרק כ"א. פלגי מים לב מלך ביד אדוני, על כל אשר יחפוץ יתנו. כל דרך איש ישר בעיניו, וטוחן ליבות אדוני. עשו צדקה ומשפט, נבחר לאדוני מזבח. רום עיניים ורחב לב, ניר רשעים חטאת. מחשבות חרוץ אך למותר, וכל אץ אך למחסור. פועל אוצרות בלשון שקר, הבל נדף מבקשי מוות. שוד רשעים יגורם, כי מאנו לעשות משפט. הפכפך ברך איש וזר, וזך ישר פועלו. טוב לשבת על פינת גג, מאשת מדיינים ובית חבר. נפש רשע עיוותה רע, לא יוכן בעיניו רעהו. באנוש לץ יחכם פתי, ובהשכיל לחכם ייקח דעת. משכיל צדיק לבית רשע, מסלף רשעים לרע. אוטם אוזנו מזעקת דל, גם הוא יקרא ולא יענה. מתן בסתר יכפה אף, ושוחד בחק חמה עזה. שמחה לצדיק עשות משפט, ומחיתה לפועלי אבן. אדם טועה מדרך השכל, בקהל רפאים ינוח. איש מחסור אוהב שמחה, אוהב יין ושמן לא יעשיר. כופר לצדיק רשע, ותחת ישרים בוגד. טוב שבט בארץ מדבר, מאשת מדיינים וכעס. אוצר נחמד ושמן בנווה חכם, וכסיל אדם יבלענו. רודף צדקה וחסד, ימצא חיים, צדקה וכבוד. עיר גיבורים עלה חכם, ויורד עוז מבטחה. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. זד יהיר לץ שמו, עושה בעברת זדון. תאוות עצל תמיתנו, כי מאנו ידיו לעשות. כל היום התאווה תאווה, וצדיק ייתן ולא יחסוך. זבח רשעים תועבה, אף כי וזימה יביאנו. עד כזבים יובד, ואיש שומע לנצח ידבר. העז איש רשע בפניו, וישר הוא יבין דרכו. אין חוכמה ואין תבונה, ואין עצה לנגד אדוני. סוס מוכן ליום מלחמה, ולאדוני התשועה.